כבר עברנו חמש עונות וארבעה פרקים. בצד אחד של העולם בני ההרפיה ממשיכים להילחם, ובצד השני סרסי נותנת לאנשי הדת צבא שלם. לא משנה מה נדמיין, במשחקי הכס המצב ממשיך להסתבך. שלום ליואל רזבוזוב, חבר כנסת מטעם יש עתיד. שלום. אז אנחנו יכולים לראות משהו מאוד דומה בין משחקי הכס לבין המציאות שלנו כאן. וכמו שהמפלגה שלכם כינתה את זה, נראה שאנחנו הולכים אחורה. וחוזרים לשליטה דתית. An the you, course, ברגע שהדת היא, הפוליטיקאים מתחילים להשתמש בדת כאיזשהו כלי, כלי למיקוח, כי ככלי לסחטנות, אז זה לא מיטיב עם אף אחד. אתה עלית מבירוביג'אן, שזה מחוז של רוסיה שנמצא על גבול סין, בגיל 11? נכון. הרגשת כאילו התייחסו אליך כאילו הגעת מהצד השני של החומה? Uh, כן, אתה מגיע, אתה לא מכיר את, ה... אתה לא מכיר את החוקים, אתה שונה, אתה לבוש אחרת, אתה לא דובר את השפה. אז uh, אני חושב שבאמת... Uh... בתור, בתור ילד, מה, מה, מה שלי נתן את הביטחון ואת כוח ההשתלבות, זה דווקא הספורט. ראינו את הכישרון של ג'ון סנואו באומנויות לחימה, שהוא טוב והוא באמת היה יותר טוב מאחרים, אז הוא השתלב ולקח פיקוד. אז ג'ון סנואו באמת הוא מעולה עכשיו, והוא הגיע מתוך ווסטר הוא לא הגיע מעבר לחומה. לך הייתה את ההזדמנות בתור יושב ראש ועדת העלייה? אולי לבדוק את זה מבפנים. אתה חושב שגם היום מתייחסים לעולים חדשים כמו, כאילו הם הגיעו מעבר לחומה? יש עלייה גדולה לארץ. גם בשנה האחרונה, אחרי הרבה שנים, מספרתי, 25,000 עולים עלו רק בשנת 2014. תמיד יש את המצבים שהעולים לא, לא מרגישים בבית. גם כאן, במחוז שלנו, אנחנו רוצים לקבל אותם בצורה הטובה ביותר. ובמשחקי הכס. זה הכל עניין של זמן, צריך דור, דור זה 25 שנים, עד שיקלטו, עד שייוולדו ילדים, ידברו אותה שפה, שתהיה אינטגרציה טובה יותר. אז אנחנו, כמה 25 שנים, אנחנו נראה גם, גם כאן, גם אנשי אנשים מאחרי החומה, אם ירצו, אם ירצו להשתלב, אז זה באמת עניין של זמן. אז עוד 25 שנות, <laughs> אולי נראה את זה. דיברנו על ג'ון סנואו, עכשיו הוא באמת אה, מנהיג, חתיך, כריזמטי, אולי אפשר להשוות אותו קצת ליאיר לפיד. אבל הרבה בסדרה אומרים עליו שהוא לא יודע כלום, שהוא צעיר ושהוא בא בלי ניסיון. אתה חושב שאפשר להשוות על הבסיס הזה? אני חושב שקודם כל, אם הבן אדם מוכשר, הוא לומד מהר, ואנחנו גם רואים את אה, ג'ון סנואו שהוא מתאפס למעלה. אה, הרבה פעמים זה קודם כל משהו נקי מבפנים, שאתה בא לשנות, אה, ויש לך את התכונות של מנהיג, הרי מנהיג צריך לדעת אה, לקבל החלטות. אה, אני חושב שאני רואה את זה גם בג'ון, אבל <ש> כמובן גם בחברי יאיר לפיד. אז אם היינו בעצם בימים של משחקי הכס, אולי אתם הייתם יושבים עכשיו בשלטון, עם קצת חרבות ומלחמה. אנחנו בטוח, אבל אנחנו נשב עוד מעט. טוב, רק העתיד יגדל. יעלה לנו אם אתם תשבו על הכס, ואם ג'ון סנואו גם יישב על הכס. תודה רבה, יואל. אני מרחל לשנינו. תודה. נמצא איתנו גבי שי, מומחה לאומנויות לחימה ומפתח שיטת קרב מגע מבצעי. שלום, רוני. בפרק האחרון ראינו קרב שבו בני ארפיה בעצם עשו אמבוש ונלחמו עם תולעת אפורה בסר בריסטן, ממש קרב עד זוב דם. היה להם בכלל סיכוי נגדם? Uh, סיכוי uh, תמיד יש בהתמודדות, במלחמה. הבעיה, ברגע שהיריב הוא מחליט uh, להשתמש בשיטת פעולה שהיא לא מוכרת, שעד עכשיו לא התמודדנו. אז היה לנו בפרק האחרון קרב מאוד גדול, אבל יש לנו את הקרב של הנסיך חוברדי נגד uh, ההר, שזה קרב שהוא מאוד זכור. בקרב הזה הנשיא חוברדין החליט בעצם לא ללבוש שריון כדי שהוא יוכל לנוע בקלילות יותר. זריזות זה משהו שהוא חשוב בלחימה? בהחלט, אבל לא רק. המניע שלו לא היה מניע של הישרדות, הוא מניע של להגן על עצמי או להגן על המשפחה שלי, אלא המניע של נקמה. ואנחנו יודעים שנקמה, ברגע שמישהו הולך להתמודדות של נקמה, החשיבה שלו היא פחות רציונלית. ושהוא היה כבר במצב של שליטה מוחלטת, במקום לסיים את הקרב, כפי שאמור להיות במלחמה על החיים, כן, הוא בכל זאת רצה שההר אודה בפומבי מי שלח אותו ומה עשה, וזה עלה לו בחייו. טוב, אז הסדרה עוד באמת תראה לנו עוד הרבה קרבות, כמו שכבר הכרנו אותה. תודה רבה, גבי. תודה לך, רוני. גם השבוע נשארנו עם תיאבון לעוד. עד הפרק הבא כנראה נמשיך ונשאל מתי תראי יגיע כבר לחליסי. משחקי הכס העונה החמישית משודרת בערוץ יס-או yes בימי שני ב-10. ניפגש בשבוע הבא בפרק נוסף של פרלמנט הכס.